היום אנחנו נדבר על תרגיל הפוש-אפ-טי, שזה בעצם שכיבות צמיחה למתקדמים. אנחנו נרד לשכיבת צמיחה, נדחוף את הגוף למעלה, נפתח גוף לגשר צידי, נרד חזרה למטה ונשנה כיוון. בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות בווריאציה הזאת של השכיבות צמיחה, טיפה לערב יותר שרירים מאשר חזה, יד אחורית וכתפיים, לערב יותר שרירי ליבה בשכיבות צמיחה מאשר התרגיל הרגיל. אני ממליץ לעשות בין 3-4 סטים של בין 10 ל-12 חזרות, 6 לכל צד. תהנו.